הזמין אותנו לחתונה שלי היום. אז עכשיו קם לך גם של טוב. בעזרת השם, חתונה שלהם בריאים ושלמים, אמן כן יהי רצון. חג חנוכה שמח ומאיר, הנר תל"ל שאנו מדליקים, הנר תל"ל שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות. אנו מודים על הניסים ועל הנפלאות. עכשיו אנחנו מבינים את המשפט שאומרים, את הפסוק, את הברכה שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם. בזמן הזה אני רוצה כמה מילים מאילן היקר להודות על הניסים, ובעזרת השם אצל מלכי בקרוב ממש ואצל כל שאר החטופים. קודם כל תודה לכולם. אני השבוע הייתי גם בהילולה לאדמו"ר הזקן, ובאמת הרחבתי שם, דיברתי בהרחבה גם בנוגע לניסים שבאמת קרו. אז אני רוצה לומר באמת, מי שלא יודע, קרו פה ניסים שאי אפשר להסביר אותם. זה דברים שזה רק כוח עליון שהילדים האלה יצאו החוצה. הם לא היו אמורים לצאת. אבל מי שיודע כמוני, קרו פה ניסים מטורפים. ועל זה אני באמת רוצה להודות לבורא עולם, ושהניסים האלה ימשיכו, ושיביאו לנו מפה גם את עומר ואת כל החטופים במהרה הביתה. אמן. ותודה לכם על התמיכה באמת. אמן. חנוכה שמח. אז אנחנו כבר 63 ימים מחכים לעומר, והחודש זה חודש של ניסים ונפלאות, וכולנו תפילה ענקית, כולנו בתקווה ענקית, כולנו באמונה מלאה, באמונה מאוד מאוד חזקה, שעומר בעזרת השם יחזור מהר בקרוב יחד עם כל החטופים בריאים ושלמים, ושאמן הניסים האלה יקרו. וחג שמח לכולם, ותודה רבה שבאתם. תודה.